כנו ווי שהיא פאקינג רצתה עוגיות של מיסטר ביסט באותו הרגע, צ'אט, אחי. אתה קורא את אורנן ככה, אחי. קורא אורנן ככה, אחי, טייפ שיט. מסתכל עליה. טוב, זהו. כן, אבל שתדע שהשוקולדים של מיסטר ביסט עדיין בנהריה, אתה יכול להביא לי? כאילו אותם, אני צריך לעשות סרטון. פרח, אחי!